בסוף דני יורץ? מה עדיף? זה לפי שזה נראה דני יורץ. רני, איפה אתה יורד? אני במשקל שלי, אני מרסק את העץ הזה. הוא לא קשור לעץ, אתה צוחק. אז מה זה קשור? יש לו יתדות בתוך הסלע. מה זה רונן? מבינה ש... במסגרת הסרקזם אפשר להגיד, זה היה רונן. סתם. אבל תגיד, העץ אומר מרוכז. זה לא העץ, זה תפוס לא בעמוד. יש יתד בתוך הסלע. כן? טוב, זה ממש. יאללה, רונן! רונן, תחייך! תרד כבר אתה גם כן, תבדוק מה זה לי ככה. באייביס הם ירדו יותר מהר. גם זו תמונה יפה ככה. רוני, אתה מצלם את הכל? עדי מצלם. היית מה זה ירידה? תקשיב, פה נורא מסוכן, אתה חייב כל הזמן... טוב, למה ככה?